תחייך ותלך. החוק בבג"ץ למוסדות המדינה שלא מכירה בשוויון ערך האדם או בזכויותיהם של ערביי ישראל והעם הפלסטיני. תפיסת עולם שמקדשת דם ואדמה ומונעת על ידי פחד ושנאה. וב-11 השנים שחלפו תפיסת העולם הזו מנצחת. אז מה מעשינו פה? אנו כאן כדי לשמור את מורשת רבין. מהי מורשתו? ההכרה שקיומה של מדינת ישראל תלוי בשלום יציב. Recordando 11 años del asesinato y pues estamos todos aquí unidos. Van a tocar el violonchelo. בתקופת כהונתו כראש ממשלה הוא פעל רבות למען קידום השלום וחתם על הסכמים שונים, ביניהם הסכם אוסלו, שאף זיכה אותו בפרס נובל לשלום יחד עם שמעון פרס ויאסר ערפאת. ב-4 בנובמבר 1995 התקיימה עצרת המונית למען השלום. רבין, למרות האיומים על חייו, סירב לבוש אפוד מגן על גופו. הוא לא האמין שרגע אחרי חגיגת השלום התנקש יהודי בחייו. 3 יריות מאקדחו של יגאל עמיר סידמו את חלומותיו, שאיפותיו, תקוותיו. אם אני אתן לכם, אם אני אראה לכם תעודות. אין, בסדר. בטוחות. כן, כן, כן. וואלה. סיבוב מהחיים. לא עוזרים? בנים, יאללה. לא, זה אנחנו, הנה, אצלי. לא, זה לא. בסדר? הנה, תחתבו. Están corriendo a ver quién le contesta. Te juro, sí. ¿Estás feliz? ¿Estás feliz? Ah, qué bonito. La otra ya. Ya la voy. Ya voy a pagar. Sí,
Es la vida, es la vida. No lo vas a mandar a México, ¿verdad? Seguro que sí. Darío. ¡Sí! Por favor. Todos en este cuarto. No, pero. Todos adelante. Darío, ¿puedes grabarla? Y nuestro mantel garete.